נציב יום, לינוי בת המוות, רפואה שלמה במהרה, שהדיבור יחזור למצבו הטבעי, שתהיה ילדה צדיקה, אמן. ברפואה שלמה בכל לבריה וגידיה. ויהי ברדת משה מהר סיני ושני לוחות העדות ביד משה ברדתו מן ההר ומשה לא ידע כי קרן עור פניו בדברו איתו. החומר קצת כבד אז תתפסו ראש טוב. כל הנמצאים שבעולם מורכבים מגוף ונשמה. כל הנמצאים בעולם, לא רק המדבר, זה האנשים והבעל חי, כי אם גם הצומח ואפילו הדומם יש לו בחינת נשמה, הבחינה הרוחנית המאחדת את כל חלקיו הגשמיים. זהו הכוח הרוחני המאחד את חלקיו, מחזיק את יסודותיו ומקיימו בתכונתו. אתם יודעים שכל זמן שאדם חי, חלקיו מחוברים, הוא אדם. ברגע שהנשמה יוצאת, הוא מתפרק לחלוטין לגורמים. החלק המאחד הוא החלק הרוחני. שתי הבחינות האלו, שהן נמצאות בכל נמצא, בנו זה נשמה ממש, בבהמות זה נפש, ובדומם בצומח יש בחינת נשמה, בחינה זה בחינה. אז מכנים אותם בשמות חומר וצורה. חומר זה החלק הגשמי, שהוא מורכב מחלקים נפרדים, והצורה זה המאחד את כל החלקים האלה וכו'. ומשניהם יחד נשלם כל דבר שבעולם. אין דבר שאין בו חומר וצורה. חומר הוא עצם הדבר בחלקיו הנפרדים, והצורה הוא הכוח הרוחני המאחד את חלקיו ומעמיד אותו על תכונתו. וככה אנחנו מזהים את הדבר גם. והנה יש לדעת כי גם העניינים הרוחניים כמו דבר שכל וחוכמה, זה עניין רוחני, שכל וחוכמה, יש להם גם כן גוף ונשמה, חומר וצורה. החומר של דבר חוכמה זה ידיעת החוכמה מתבטאת במילים ואותיות של דיבור, כתב ומחשבה. הנה עכשיו אנחנו עוסקים בחומר. זה החומר של החוכמה. מה הפירוש? יש פה אותיות, יש פה דיבור, ויש פה חוכמה להבין מה אנחנו מדברים. ומה זה הצורה? זה החומר שברוחניות. ומה זה הצורה? צורת החוכמה ונשמתה זה פנימיות ידיעה זו, מה שאנחנו יודעים עכשיו, פנימיות ידיעה זו שמתפשטת בלב, מצטיירת בו ומורגשת בנפשו של אדם. כמו עכשיו, שאם אתם הבנתם מה שאני אומר, אז כל הידיעה ששמעתם ועיכלתם ותפסתם, אם היא התרחבה עכשיו בתוך הלב שלכם והתפשטה, ואתם כבר מציירים את הדברים בפנימיותכם, אז זה נקרא צורת החוכמה. כמו יש אדם שומע את דברי החוכמה, אבל זה נשאר בגדר ידיעות.
זה לא התפשט בו, זה לא הופך להיות חלק ממנו. אין לו ציור בזה, אין לו הרגשה בזה. בסדר, שמעתי, כמו חדשות, שמעתי. זה לא כלום, זה נקרא שיש לו חומר, אין לו צורה, ברוחניות. יש אנשים, יש להם חומר, ואין להם צורה. החומר של החוכמה אין לו שינוי ותמורה. מה שאנחנו לומדים עכשיו, אותם אותיות יישארו, אותם אותיות, אותו דיבור יישאר, אותו דיבור. המחשבה תהיה אותה מחשבה. זה מה שיש פה, זה מה שכתוב. החומר של החוכמה אין לו שינוי תמורה. ולעולם הוא נמצא אצל האדם באופן אחד. ועל פי רוב לא ישתנה, גם בעבור ימים רבים, כל זמן שסחורה עדיין הידיעה אצלו. ואף שינוי מצב רוחו של האדם לא יביא חילוק והפרש בחומר הידיעה. מה שנודע, נודע. מה שאתה לומד שמותר, מותר, מה שאסור, אסור. הכל יישאר אותו דבר, גם אם מצב רוח שלך לא טוב, כן טוב. זה לא משנה את דיני שבת ולא משנה את הבחינה של עונג שבת וכל מיני דברים כאלה. אתה יודע מה שאתה יודע והמצבים לא ישנו את הידיעה הזאת. כמובן שאם תרצה חלילה לכפור או משהו כזה, אתה תעוות כבר את הכל. תגלה פנים בתורה שלא כהלכה. אבל כל זמן שאין שום סיבה כזאת, אז הידיעה תישאר אותה ידיעה. אבל צורת החוכמה משתנית מזמן לזמן. כי אין ערך צורת החוכמה נמצאת אצל האדם היום למה שהיא נמצאת לאחר זמן. יש הפרש רב. בין מה שהרגיש בידיעת חוכמה זו עצמה כשהוא במצב רוחני נמוך למה שמרגיש בה כשהוא במצב רוחני יותר נעלה. נגיד, אדם עכשיו לא מעוניין כל כך לקבל על עצמו ולהעמיס עוד דברים חוץ ממה שהוא כבר קיבל על עצמו והוא יודע. אז הוא יכול להכניס את זה כמו להפסנאות, להכניס את זה לידיעה, אבל הוא לא נותן לה כבר להתפשט ולהפוך להיות עובדה חיה שהוא מתפעל ממנה ומתחיל לחיות על פיה. אבל אם הוא במצב רוחני גבוה, הוא משתוקק. מה עוד צריך לעשות? מה? תלמד אותי, תן לי לדעת. יו, עכשיו אני הולך לעשות זה. כשאתה במצב כזה, הצורה של אותה ידיעה, אותה חוכמה, משתנית מזמן לזמן לפי מצבו של האדם. עכשיו ניגש אל היהודי פה בבית הכנסת ואומר לי שיש לו שידוך. השידוך הזאת היא קשורה היום לקפז. אז הוא אומר שהיא חוזרת בתשובה. ממה היא חזרה בתשובה? היא חזרה בתשובה מזה שהיא שמעה את כל הנושא של התבלינים. ואז היא הבינה שזה חמור והחליטה להקפיד. ומזה היא הפכה להיות צנועה ומזה היא הפכה זה והפכה להיות בעלת תשובה. מהתבלינים. שהיא שמעה על התבלינים. אז אצלה הידיעה התפשטה והתרחבה והאירה את נפשה עד שהחזירה אותה בתשובה. ידיעה על תבלינים הפכה את כל אורחות חייה. והיה לה שידוכים והיא לא רצתה אותם. כי אמרה הם לא מספיק רוחניים. הם לא מספיק רוחניים. למרות שהיא לא בדרגה כבר, אבל היא כבר יודעת לאן היא רוצה להגיע. זאת אומרת, חסר לה עדיין את כלל הידיעות שאנשים כבר הספיקו, אבל היא כבר מבינה את הכיוון והיא רוצה הרבה רוחניות. זה הגיע למצב שהיא שוקלת להתחתן עם גרוש עם שני ילדים, והיא רווקה. למה? בגלל שהיא מצאה שהוא יותר רוחני מכל אלה שהיו עד עכשיו. זה דוגמה נפלאה להבין מה אנחנו מדברים. אם אדם גודל ומתעלה, מקבלות הידיעות שלו צורה חדשה. ואז הרוחניות מתרחבת עוד ועוד ועוד, והצורה משתבחת לאין שיעור ואין ארוך. הידיעות, החומר של הידיעה נשאר אותו חומר. אבל זה משהו אחר לגמרי בצורה של הרוחניות.
עכשיו לפי זה אנחנו הולכים להסביר דבר סתום וחתום, שבעזרת השם לאחר מכן אנחנו נבין דברים גדולים גדולים גדולים. על פי זה אפשר לנו להבין מה שמצינו כתוב במדרש רבה פרשת כי תישא, ומאיכן נטל משה קרני ההוד. כתוב שמשה רבנו זכה לקרני ההוד בזכות ויסתר פניו, כתוב ויראו מפניו, למה? קרן עור פניו. אבל מאיכן נטל משה קרני ההוד? יש בזה כמה דברים. רבי ברכיה כהן בשם רבי שמואל אומר, הלוחות היה אורכן שישה טפחים ורוחבן שישה טפחים, בערך 60 סנטים על 60 סנטים, מרובע ממש. והיה משה אוחז בטפחיים והשכינה בטפחיים, משני טפחים באמצע, ומשם נטל משה קרני ההוד. אז אם אנחנו רואים מרובע של שישה טפחים על שישה טפחים, יש טפחיים, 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 כביכול משה אוחז בטפחיים התחתונות, השם כביכול אוחז בטפחיים העליונות, ויש טפחיים באמצע, בינתיים זה נקרא, בינתיים ביניהם יש. ומשם נטל משה קרני ההוד. רבי יהודה בר נחמן בשם רבי שמעון בן לקיש אומר, עד שהיה משה כותב בקולמוסו נשתייר כמעה בעבירו על ראשו, וממנה נעשו לו קרני ההוד. משה היה כותב בקולמוסו את התורה הקדושה, ונשתייר כמעה בקולמוס דיו, וכביכול העבירו על ראשו, וממנה נעשו לו קרני ההוד. עכשיו זה מדרש מטמיע, זה היה במציאות ככה, זה משל, זה מליצה, מה זה? מכל מקום לפי דברי כולם, כי קרני ההוד הם תולדה מאור החוכמה הפנימית שהייתה עצורה בנפשו של משה, שאין לה אומר ודברים אלא מתפרצת ומזהירה דרך דמותו ומאירה את פניו. מה אמרנו? קרני ההוד הם תולדה מאור החוכמה הפנימית, מהצורה של החוכמה, לא מהחומר, לא מהידיעה עצמה של הכתב דיבור ומחשבה, אלא מתפשטות החוכמה בתוכו, וזה הופך להיות הצורה. אז קרני ההוד הם תולדה מאור החוכמה הפנימית שהייתה עצורה בנפשו של משה. אין לה אומר ודברים, אלא היא מתפרצת ומזהירה דרך דמותו ומאירה את פניו. ומאותו העניין של חוכמת אדם תאיר פניו, שלמה המלך אומר חוכמת אדם תאיר פניו, איך חוכמה מאירה? איך חוכמה מאירה? אדם שקורא דבר חוכמה, זה מאיר את פניו? כן. מתי? כשיש התפשטות החוכמה בתוך ליבו, אתה רואה את הבן אדם מאיר, מזהיר, צהבו פניו. זאת אומרת, ההתפשטות של החוכמה גורמת לאדם הארת פנים, אבל בצורה שנרגשת. לא סתם שמחה, יש אדם גם כן, יש לו הארת פנים בזה שיש לו שמחה. כשמתפשט אצל אדם ידיעה, נגיד, הודיעו לו שהוא זכה במשהו גדול,
אז הידיעה נכנסת אליו, באותו רגע זה לא סתם ידיעה כמו שהוא שמע. אם הוא היה שומע, נגיד, שפלוני זכה במשהו, וואו, אשרב, איזה יופי, אשרב, זהו. אבל אם הוא שומע שהוא זכה, וואו, איך הוא נהיה צוהל ושמח וסס והכל, והוא לא יכול, הוא יוצא מגדרו, הוא לא יכול להישאר על מקומו, זה כבר משפיע עליו, הידיעה הזאת שהיא מתפשטת בו עד שהיא מטלטלת אותו לגמרי. הוא לא נרגע. כשאדם לומד חוכמה, והחוכמה באמת נמסכת בתוכו, זה גורם לו בפנימיות הרחבה והתפשטות, שזה מתבטא בהארת פניו, חוכמת אדם תאיר פניו. היום לא כל כך רואים את זה על אנשים בגלל החומר הגס, אבל לעתיד לבוא, אדם ילך עם כל התפשטות החוכמה שיש בו. ואז אמרנו שיהיו אנשים שיהיו פרוז'קטור, יהיו כאלה שלהם אור של פנס. אז מאותו עניין של חוכמת אדם תאיר פניו, אלא שאור החוכמה אצל משה רבנו גדל כל כך עד שהתפרץ באור גדול בזוהר קרני אור, קרני הוד, יצא כבר ממנו, לא ניכר על פניו, רק יצא חוצה אור עצום שהיה צריך לשים מסווה, לא יכול להסתכל עליו, שמש. אז מה המחלוקת בין החכמים פה? המחלוקת היא רק איזה מקור חוכמה וחלק מחלקי התורה הוא שהזהיר כל כך בנפש משה והאיר את פניו בקרני הוד. זאת אומרת, מאיזה מקור של חוכמה, מאיזה חלק מחלקי התורה הוא שפעל עליו את הפעולה הזאת עד שקרן עור פניו בקרני ההוד. אז הנה, לפי רבי ברכיה כהן בשם רבי שמואל, שהוא אומר שהלוחות היו אורכן שישה טפחים ורוחבן שישה טפחים, והיה משה אוחז בטפחיים, השכינה בטפחיים, בשני טפחים באמצע, ומשם נטל משה קרני ההוד, נראה לבאר את הדבר באופן הזה. התורה יש בה שלושה חלקים. אחד בידו של משה, זה החלק הנגלה לנו, חלק הנגלה. חלק הנגלה שבתורה, מה שאתה קורא, ואתה קורא, הפשט מה שנקרא, חלק הנגלה של התורה. שאדם יכול להשיגו ולתפוס בשכלו. דברים שאדם תופס, מבין, קורא אותם, זה החלק הנגלה. וכאילו ניתן ברשותו בידו של משה, החלק הזה של התורה ניתן בידו ברשותו של משה, החלק הנגלה, להעביר אותו לעם ישראל, ללמד אותם את התורה, את החלק הנגלה שלה, מה המצוות, מה האיסורים, מה זה. ואחד, תפחיים בידו של הקדוש ברוך הוא, זה שער הבינה היותר עליון שבתורה, שאי אפשר לאדם, ולו גם היותר נעלה וקדוש כמשה רבנו, להשיג אותו. כי הוא שורש התורה, והוא קשור בידיעת הבורא ברוך הוא. זה דבר שלא ניתן בהשגתו של אדם, שם זה השורש והמקור של התורה בידיעת הבורא יתברך. זה התפחיים בידו של הקדוש ברוך הוא כביכול. ויש עוד חלק אמצעי שהוא הממוצע אמצעי בין שני חלקי התורה, חלק הנגלה והחלק שלא בהשגת אדם. זהו חלק התורה שלא נמסר לאדם בידו, זה לא בתפחיים בידו של משה, אינו יכול להשיגו על בוריו ולשאת ולתת בו כמו בדבר שנמצא אצלו. אי אפשר לתופסו בשכלו,
אבל עם כל זה ניתנה אפשרות להציץ בו ולראותו מזהיר לפניו ולהרגישו בנפשו כמרחוק. זאת הבחינה ממוצעת בין שני הגדרים, בידו של משה, בידו של הקדוש ברוך הוא, זה הממוצע. נחזור עוד פעם. זה חלק התורה שלא נמסר בידו של אדם, לא יכול להשיג אותו על בוריו, שזה יהיה ברור לו בחלק הזה הדברים. הוא לא יכול לשאת ולתת בו כמו שאנחנו נושאים ונותנים בגמרא, ורואים מה לפנינו, מה כן, מה לא, יש סברה פה, סברה כאן, נגיד ככה, יש פסוקים. לא, אי אפשר לשאת ולתת בו, כמו בדבר שנמצא אצלו. אי אפשר לתפוס אותו בשכל, אבל ניתנה עם כל זה אפשרות להציץ בו, ולראותו מזהיר לפניו, ולהרגישו בנפשו כמרחוק. זאת אומרת, אתה מבין שיש פה משהו מעבר למה שאתה קורא פה, יודע וכו'. עכשיו אנחנו נסביר, זוהי המליצה. והיה משה אוחז בתפחיים, השכינה בתפחיים, שני תפחים באמצע, ומשם נטל משה קרני ההוד. כלומר, משני התפחים שבאמצע שאמרנו מה הגדרתם, נטל משה את קרני ההוד. כי משה מסר לישראל רק את חלק התורה שהוא אחז בידו. זה החלק הנגלה. זה שאפשר למסור אותו באותיות של התורה, בכתב ובדיבור. זה החלק הנגלה. אבל משה לעצמו נטל גם התפחיים האמצעיים שבינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואור התורה שאיר בו מחלק התורה הזה, אין לו מילים באותיות. הוא לא נתפס בדיבור ובמחשבה. רק שבריקה בליבו ונשמתו של משה, אור החוכמה העליונה הזאת האירה בנפשו והזהירה את פניו בקרני ההוד. ככה עוצמת החלק הממוצע הזה שבתורה. אז תארו לכם מה למעלה מזה. אבל רבי יהודה בן נחמן בשם רבי שמעון בן לקיש אומר, כי קרני ההוד לא נעשו על ידי חלק התורה שהוא בינו לבין הקדוש ברוך הוא, אלא מאותו חלק התורה עצמו שמסר לישראל. זאת אומרת, לא ממקום הגבוה הזה הממוצע, אלא עוד מהחלק הנגלה, מהחלק שהיה בידו, שהוא מסר לישראל, נשאר בקולמוסו כמעה, זה בחלק של הכתב, החלק שהוא עוד כתב בקולמוס. כי אחרי כל כוחו הרב של משה רבנו, ללמד את ישראל בינה, ואחרי כל הגיעתו הרבה, להסביר את דברי התורה, ולפרש אותם בער היטב, עדיין נשארה צורת החוכמה, לא חומר החוכמה. צורת החוכמה בליבו, נשארה צורת החוכמה בליבו, שלזה כל ביטוי ולשון לא יספיקו. זאת אומרת, בתוך הדברים האלה של הדיבור והכתב והחוכמה, עדיין נשארת בזה צורת החוכמה בליבו של משה, שאין בזה כל ביטוי ולשון, לא יספיק, אי אפשר להכיל את זה בזה. ועל זה נאמר, והעבירו על ראשו, כלומר, הוא הרגיש את זה רק במחשבתו, והיא שהתפרצה דרך פניו בזוהר קרני ההוד. לפעמים אדם אומר למישהו, אתה מבין מה אמרנו פה? אתה מבין?
מה פירוש? הוא אמר את הדברים והוא הבין. אומר, לא, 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 אתה לא מבין. אתה מבין מה אמרנו פה? זאת אומרת, יש דברים שאתה גם לא יכול לבטא אותם אפילו בדיבור, רק ההבנה היא כל כך עמוקה וההרגשה היא פי כמה מהידיעה של מה שאתה... זה היה מהחלק של העבירו על ראשו. עכשיו תראו איך זה גם מדויק בשינוי הלשון בין שתי הגרסאות. בדעה הראשונה נאמר שמשה, משם נטל משה קרני ההוד. מאיפה? מהטפחיים שבאמצע. משם נטל משה קרני ההוד. דהיינו שהוא לקח מחלק התורה שלא נמסר לידו. משם נטל. אמרנו שטפחיים היו בידו. נכון? והטפחיים האמצעיים לא היו בידו. גם לא ביד השם. זה טפחיים שהיו באמצע. אבל מה כתוב? שמשם נטל. זאת אומרת, מאיפה הוא קיבל את הקרני ההוד? לא מהתחתונות, דהיינו מהנגלה, אלא מהחלק הגבוה יותר, משם נטל. אבל לפי הדעה השנייה נאמר, וממנו, ממה? מהמעט שנשתייר בכל מוסו, וממנו, נעשו לו קרני ההוד. ממנו, הכוונה, זה נעשה על ידי שהוא כתב את התורה, ונמצא בו תשוקת נפש, לבטא ולמסור מה שהוא הרגיש בנפשו פנימה, כמו שאני מנסה כרגע לבטא את מה שכתוב פה, כמה שאני יכול להעביר לכם את זה, שתרגישו מה כתוב פה בעצם, והוא בתשוקת הנפש לבטא ולמסור מה שהרגיש בנפשו פנימה, התפרץ ממנו אור צורת החוכמה, ונעשו לו מזה קרני ההוד. כל הדברים האלה, קודם כל צריך לחזור על זה כמה פעמים לעכל, וכל הדברים האלה צריכים להביא אותנו לדעת ולהרגיש עד כמה חשוב ערך צורת החוכמה. זה לא רק לדעת מה כתוב, לדעת גמרות, לדעת מדרשים, לגעת פסוקים, זה צורת החוכמה שהיא תתיישב בלבך ושאתה תבין את ערכם של הדברים, את מהותם של הדברים, את הרצון האלוקי הגלום בהם. אתה צריך לחוות את החוויה של החוכמה, להבין אותה, להרגיש אותה, שהיא תתפשט בך עד חוכמת אדם תאיר פנו. הרי נתבהר לנו כי רק היודע ומכיר הוא זוכה לחוכמה ולתורת אמת. אתם רואים שיש הרבה דתיים, לא מקיימים את הכל, כי הנפש לא התפעלה מספיק, אין להם צורת החוכמה, היא לא התפשטה בהם, אין להם הערה בזה, הם באים קבועים לעבודת השם, קבועים. ממש, צריך לעשות את זה, מה אני אעשה? צריך לעשות מצוות. הוא קבוי, הוא לא חי את זה, הוא לא מרגיש, הוא לא זוהר מזה. סיפרתי פעם שזכיתי להתפלל עם הרב הדיין הגדול, הרב יחזקאל רוט בארצות הברית, הוא אב בית דין בסאטמר. אדם מבוגר היה, למעלה מ-70 כשאני הייתי שם. והיהודי הזה בקבלת שבת, ראיתי את הפנים שלו כמו לפידים, כשהוא אמר לך דודי לקראת קלה, אתה רואה שכאילו הוא רואה את השבת מול העיניים והוא רוקד לפניה ו... מה זה אדום? והוא קופץ, קופץ על הרגליים, למעלה מגיל 70. קופץ. להיקרץ, לא זוכר את המנגינה, אבל וואי וואי וואי, איזה התלהבות בחיים שלי, לא ראיתי דבר כזה. נעלבתי, נעלבתי. איך אנחנו אומרים, איך הוא... מה זה? אתה רואה, זה בחינה כמו לפידים, כמו לפידים הפנים שלי. ולא יאומן כי סופר. אם הוא לא מתפעל בפנים, ומבין מה שהוא אומר, ומה שהוא עושה, ומה מולו, ומה לנגדו, לא יכול אדם להגיע לזה, זה לא הצגה. זה לא כמו אלה שמחכים את הרבס ועושים תנועות, ועושים אוי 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 אוי. זה לא ככה. אז מי שזוכה לחוכמה באמת,
היא יוצאת ממנו, היא יוצאת, מרגישים עליו שהוא חי את זה, הוא יכול להעביר את זה, הוא יכול להמחיש את זה, הוא יכול להבליע את זה אצל אחרים. זה אם יש לו צורת החוכמה. וכל אחד צריך להיות ולהשתדל להיות מאנשי צורה. עכשיו אנחנו מבינים מה זה אנשי צורה. אלה אנשי צורה. רבי שמעון בר יוחאי אמר לבנו, לך לפני אלה לשני בני אנשי צורה, לך תבקש מהם ברכה. אותה ברכה שהם אמרו לו בלשון כללה. אבל איך הם נקראים אנשי צורה? מה זה אנשי צורה? יש להם תואר פנים יפה, ומה יש להם גוף רחב, מה הם גבוהים, מה הם נעים, מה זה אנשי צורה? מה, חליפה? לא, עכשיו אנחנו מבינים מה זה אנשי צורה. אנשי צורה פירושו שכל החוכמה אצלהם בפנימיות מתפשטת עד שניכר עליהם, שזה לא אנשים רגילים, זה לא אנשים פשוטים, זה לא אנשים חכמים בלבד בעלי ידיעה, זה אנשי צורה. יש להם צורת החוכמה, לא חומר החוכמה, לא הכתב והדיבור בחוכמה, אלא התפשטות החוכמה בתוכיותם, עד שזו הווייתם, והיא נקרנת החוצה. זה נקרא אנשי צורה. אמנם, יש להבין שאצלנו, צורת החוכמה היא פעוטה מאוד מאוד מאוד. אנחנו מדברים על אנשי צורה בימינו. אנחנו מדברים שהם כבר בעלי צורה. פעוטה מאוד מאוד. כי אם בדורו של רבא אמרו כצבעתה בקירה לסברה, אנחנו בכלל כמו אצבע בתוך כותל, זה שום דבר, הסברה שלנו בכלל לא עושה שום דבר. אנחנו אז ענן, מה נענה אחרי הדור ההוא? איזה דור עני אנחנו במרחק של אלפי שנים? מה אנחנו? אין מילים לצייר את הקטנות שלנו אל מול הראשונים. זאת אומרת, אם הם אמרו על דור לפניהם, אם ראשונים כמלאכים אנחנו כבני אדם, ואם הראשונים כבני אדם אנחנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר, אנחנו אפילו לא כחיידקים כנגדם. ואין שום משל לטמטום ליבנו עוד בלי נבלות וטרפות ורגשותינו לעומתם. אין בכלל משל, אפילו אין לנו משל להגיד. גם מה שאמרתי, חיידקים זה גדול, זה עצום ביחס. אולם עם כל זאת צריך לדעת, כי גם אצלנו נמצאים כל העניינים והבחינות שנמצאו אצלם, רק בקטן. אבל נמצאים, גם אצלנו יש חומר וצורה ברוחניות. נפש האדם, עד כמה שהיא נתמעתה, הרי כוללת בתוכה כל הכוחות והעניינים הנמצאים בנפש האדם הכי גדול. כמו שכל האיברים של אדם קטן, הם כמו האיברים של אדם גדול. זה בדיוק אותו דבר, רק קטן יותר. אותו דבר גם ברוחניות. אותם איברים רוחניים, אותם כוחות רוחניים, הכל נמצא בקטן, לעומת האנשים הגדולים, נמצא. רק בקנה מידה קטן מאוד. כמו בדבר חומרי, שעד כמה שנחלק אותו לחלקים הכי דקים, כל חלק וחלק, כל אטום באטום, מורכב מכל חלקי הגוף, מיסודותיו וחומריו, יסודות החומרים, ונכללים בו כל התכונות שבגוף ובגשם זה, גשמיות. כמו שהיום אנחנו יודעים לקרוא לזה DNA, הוא נמצא חלקיקים, חלקיקים, חלקיקים בכל חלקי האטומים שבאדם, והם מכילים את הכל. יש זוהר קדוש מדהים שאף אחד לא הבין אותו, עד שנתגלה ה-DNA. כתוב שבכל חלק שבאדם נמצא כל האדם. בכל חלק שבאדם נמצא כל האדם. בכל חלק. כמו כן ובענייני הנפש, אז כמו שבכל חלק שבאדם נמצא כל האדם,
גם בענייני נפש, כי בכל נפש אדם, אפילו אם הוא קטן, בכל זאת הוא כולל בשיעור קומה שלו את התכונות כולם והכוחות הנמצאים בכלליות נפש אדם, כמו אצל כולם. לכן אם נמצא אצל הראשונים עניין, ידיעת חומר החוכמה, שזה אחד, והבנת צורתה, שזה הצורה של החוכמה, וההפרש הרב שבין זה לזה, כי יש הפרש בין ידיעה לבין צורתה, ידיעה זה ידיעות, כמו קראת משהו, אבל זה לא מתפעל אצלך, לא שום דבר, זה לא הפך להיות הוויה שלך. כמו כן נמצאים עניינים אלה גם אצלנו, אז לפי מידתנו אנו, חשוב ההפרש כמו אצלם, לפי מידתם הם, רק אצלנו זה בקטן, אצלם זה בגדול. אבל גם אצלנו יש חומר וצורה ברוחניות, וגם אצלנו יש הפרש ביניהם. וכל בן אדם, בשביל להכיר שהוא חכם באמת, צריך שיהיה לו צורת החוכמה, שיהיה בעל צורה, שיש את פשטות החוכמה בקרבו, שהיא מאירה אותו, שהוא יכול להשפיע אותה על אחרים. כי אם יש לך אור, הוא מאיר גם לאחרים. אם אתה בחושך, איך תאיר לאחרים? על בחינת קשות עצמך ואחר קשות אחרים. אם אין לך מאיפה שאתה לא מקושט בעצמך, איך תקשט אחרים? במה שאין בך. אז לכן, זה ההשפעה, חוכמת אדם תאיר פניו. אז צריכים מעטה להתחיל ללמוד תורה ולהבין את צורתה. להפנים אותה, שתתפשט בנו, שנרגיש אותה שהיא מקפיצה אותנו, שהיא הופכת אותנו לאנשים אחרים. וצריך להכיר תודה לבית המדרש, שמסוגל לעשות דבר כזה, להביא את האנשים להכרה כזאת, להביא אותם להתפשטות החוכמה בהם, לביטוי החוכמה במעשיהם, לשינוי באורחות חייהם, בדפוסי החשיבה, לפני מי הם עובדים. וזו המטרה התכליתית. שהרי תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים. מה יגרום צורת החוכמה שלמדת? שהיא תהפוך אותך להיות בעל תשובה עם מעשים טובים. זו התכלית של החוכמה. אם זה לא הפך אותך לזה, שאתה בעל תשובה בכל האיברים והגידים, בכל חלקי התורה, ומעשים טובים, אז אתה לא הגעת לתכלית החוכמה, אין לך צורת החוכמה, יש לך חומר של חוכמה, יש לך ידיעות. על זה קראו לזה חכמים, חמור נושא ספרים. חמור, אתה מלשון חומר, כמו שחמור הוא רק חומרי, אין בו רוחניות. גם אתה חמור, חמור, אבל נושא ספרים, יש לך ידיעות, הראש שלך מלא ידיעות. ספרים, אתה מעלעל בהם, אפילו אומר באיזה דף, בכל, אבל אתה רק חמור, אתה חומר. איפה הצורה? איפה הצורה? תכלית חוכמה, תשובה ומעשים טובים. הבחורה הזאת, מתבלינים, הפכה להיות בעלת תשובה אמיתית, עם שאיפות רוחניות גבוהות. זה נקרא שהיא זכתה כבר לצורה, של החוכמה, היא תפסה את זה, וזה מה שמאיר את דרכה עכשיו, זה מה שהיא שואפת. יהי רצון שגם אנחנו נזכה, אמן באמן. רבי חנן יומר הגשי אומר, עושה הקודש ברוך הוא זה כל ישראל, פיקוח, לרבו לעם תורו ומסוות, שנעמור את המחוס, וגדיל תורו ויעדיה.